אזרחי ישראל, זהו יום שחור בתולדות העמים. בית הדין הבינלאומי בהאג, שהוקם כדי להגן על האנושות, הפך היום לאויב האנושות. בית דין מוטה זה החליט להוציא צווי מעצר נגדי ונגד שר הביטחון לשעבר יואב גלנט, בהאשמה מופרכת מן היסוד שאנחנו כביכול ביצענו פשעים נגד האנושות, בעוד שהאמת הפוכה לחלוטין. זוהי פשיטת רגל מוסרית. היא פוגעת בזכותן הטבעית של הדמוקרטיות להגן על עצמן מפני טרור רצחני. אותו בית דין שמאשים אותנו בפשעים פיקטיביים מתעלם מפשעי המלחמה האמיתיים, פשעי מלחמה מזעזעים שמתבצעים נגדנו וגם נגד רבים אחרים בעולם. אחרי הטבח הנורא של 7 באוקטובר, בו מרצחי החמאס אנסו נשים, ערפו ראשים, שרפו ילדים לעיני הוריהם, חטפו מאות אזרחינו, נשים, קשישים וטף. אותם רוצחים ממשיכים לבצע פשעי מלחמה נגדנו, לרבות המשך החזקת 101 מחטופינו שעדיין לא שחררנו. ואנחנו מחייבים לשחרר את כולם, כמו ששחררנו עד היום 154 מחטופינו. ומה עושה בית הדין בהאג מול הזוועות הללו? כלום. הוא הוציא היום צו מעצר נגד, תקשיבו טוב, הוא הוציא היום צו מעצר נגד גופתו של מוחמד דף. ומה בית הדין בהאג עושה נגד הפשעים האמיתיים נגד האנושות שמבוצעים במקומות רבים בעולם? גם כן כלום. מיליוני אזרחים חפים מפשע נרצחו או נעקרו מבתיהם באיראן, בסוריה, בתימן, במקומות נוספים. אבל במקום לפעול נגד משטרים אפלים אלה, בית הדין בחר לטפול האשמות שווא דווקא נגד מדינת ישראל, הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון שמכבדת את חוקי המלחמה. זהו צעד אנטישמי שיש לו מטרה אחת, להרתיע אותנו ממימוש זכותנו הטבעית להגן על עצמנו מול אויבים הקמים עלינו להשמידנו. מאשימים את מדינת ישראל ברצח עם, בשעה שאנחנו פועלים להגן על עצמנו מאויב שמנסה לבצע בנו רצח עם. מאשימים אותנו בפגיעה מכוונת באזרחים, בשעה שאנחנו עושים הכל כדי למנוע פגיעה באזרחים. וזה מול אויב שמסתתר מאחורי אזרחים ומשתמש בהם כמגן אנושי. מאשימים אותנו בהרעבת אוכלוסייה, בשעה שאנחנו מכניסים מאות אלפי טונות מזון להזנת האוכלוסייה. וזה בשעה שהחמאס בוזז מזון זה, והוא שמרעיב את תושבי עזה. הכל הפוך. הטוב הופך לרע, והרע הופך לטוב, אבל הנה האמת. אין בעולם צבא יותר מוסרי מצה"ל, ואין מדינה יותר מוסרית מישראל. רק לפני זמן קצר, ישראל חיסנה כ-97% מתושבי הרצועה נגד פוליו. אז על איזה ג'נוסייד הם מדברים שם בהאג? אני רוצה להגיד לכם, אף החלטה בזויה שם לא תשנה את האמת. לא מפתיע שההחלטה מקוממת זו הובלה בידי תובע ראשי שנחשד במעשים חמורים, ולא מפתיע שההחלטה הזו התקבלה בידי שופטים שאיבדו כל מצפן של צדק והגינות. מעשיו של התובע והחלטת השופטים מרוקנים מתוכן את המושג צדק, והם הופכים את בית הדין הבינלאומי לכלי ניגוח פוליטי שאיבד את הלגיטימיות שלו כמוסד משפטי בינלאומי. ישראל לא מכירה, ישראל גם לא תכיר בהחלטה המעוותת זו. אבל אזרחי ישראל, יש הרבה אור בחשיכה. אני מוקיר את ההתגייסות מחממת הלב של ידידים רבים בעולם, ובראשם ידידינו בארצות הברית. הם הבהירו שלהחלטה הזו יהיו השלכות חמורות על בית הדין ועל מי שישתף פעולה עמו בעניין זה. אני מבקש להודות לנבחרי הציבור בארץ, לרוחב הקשת הפוליטית, שהתייצבו כאיש אחד נגד החלטה בזויה זאת. אני מבקש לומר לכם, שום החלטה אנטי-ישראלית מקוממת לא תמנע מאיתנו ולא תמנע ממני להמשיך להגן בכל דרך על המדינה שלנו. לא ניכנע ללחצים. יחד נעמוד, יחד נילחם, ובעזרת השם, יחד ננצח.